הנאצים רדפו אותנו על, רק על עצם היותנו יהודים. הם אמרו שהיהודים הביאו חרפה לעולם. אתם יודעים מה היה חרפה שהיהודים הביאו? מצפון! הם אומרים זה חרפה, מצפון זה חרפה, תהיה אכזרי! אין דבר כזה מצפון. אם הם היו מגלים שאתה יהודי, גם אם היית מתנהג כמו נאצי, אוכל חזיר, לא שבת, חי כמו גוי, הם גילו שארבע דורות אחורה, מישהו היה אצלך יהודי, הם היו הורגים אותך. אתה יודע למה? כי הם יהודים שיהודי אי אפשר לחבות. מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה. זה חלק, זה מהות שלך. כמו שאי אפשר להפוך פיל לגמל. באבולוציה אולי אפשר, אני לא יודע. אולי פיל היה פעם גמל. לא יודע, לא יודע. בלבולציה, אבולוציה, בלבולי מוח. אבל אני שואל שאלה פשוטה. אם אנחנו היינו רבותיי יודעים להתבונן נכון על העולם, כל אחד ואחד מאיתנו היום מגיע להכרה מלאה ולאמונה שלמה בבורא יתברך. אתם יודעים דרך מה? דרך התבוננות. רק הסתכלות אחת קטנה לשמיים. תרים את העיניים למעלה ותשאל, אומר דוד המלך, שאו מרום מעיניכם וראו מי ברא אלה. תסתכל רגע על השמיים אח שלי ותראה על הדיוק המופלא של הבורא יתברך. תראה את שכבת האוזון. אתה יודע מה? יש שמש. בואי נה, אני לא מבין. הפיצוץ הזה שהעולם נברא דרכו, אותו פיצוץ, ביג בנג, אותו פיצוץ שברא את העולם, פר לפיהם, הוא לא התבלבל בשום דבר, הכל מדויק. זה לא יאומן. איך פיצוץ כזה? זה. אני משתגע. אני עומד ומשתגע. שמש במרחק מדויק מכדור הארץ, טיפה קרוב, הכל נשרף, טיפה רחוק, הכל קופה. והיא עומדת בדיוק במקום הנכון שלה, והיא עושה סיבוב מדויק, והיא מהירה לכל העולם, כשלאלה חושך, לאלה אור, כשלאלה אור, אלה חושך. בואי הנה, עולם כזה מופלא, והשמש אף פעם לא כותבת לך, תכף אשוב. היא באה כל יום בזמן. איך כתוב שמה? ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. הם עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. יש לך שכבת אוזון, למה לשמש יש קרניים, קרניים סגוליות שאם הן פוגעות במישהו, הן פשוט גומרות עליו. היום יש חור באוזון, יש בר מינן כל מיני מחלות, אנשים הולכים לים, חושבים שזה בדיחה. חבר'ה, זה לא בדיחה, זה סכנת נפשות של ממש. אנשים הולכים להשתזף בשעות מוקדמות של היום, זה סכנת נפשות שאין, אין, אין, אין לזה, זה לא שאלה בכלל שסכנת נפשות. עוד לוקחים ילדים, הלו, זה סכנה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא שכבה, ציפוי, מגן.